רוצים ללמוד, זה פה. אוהבים פרסום, חולמים על פרסום ושיווק. אני גורי אלפי ואני אלמד אתכם איך להיות פרסומאים מבריקים ולא בינוניים, כמו שאתם עכשיו. אני מסיים להניק ואנחנו מתחילים. בלי התינוק. כך. היום נדבר על מדיה. סתם, נראה לכם? ואנחנו ב-2013. מדיה. מדיה זה לילדים. היום נדבר על ניו מדיה. מה זה בעצם ניו מדיה? הניו מדיה היום היא כל כולה דיגיטל. שהמדיות היותר מסורתיות, קרי העיתונות והטלוויזיה, שלטו בשוק, אז ניו מדיה יוחס לאינטרנט. ב-99 זה היה ניו. הניו מדיה אולי זה יהיה ההופעות של מייקל ג'קסון בהולוגרמה. לא הבנתי כלום. בוא תענה לי רגע בצורה פשוטה. אין דבר כזה מדיה וניו מדיה. זאת אומרת, מדיה לניו מדיה זה כמו פארם לניו פארם, בלנס לניו בלנס, זכן לאלטה, הטלף פירות לטבעוני. לא הבנת מילה ממה שאמרתי. ניו מדיה. ניו מדיה. אוקיי. הרבה מהפרסום היום מתרחש בפייסבוק, זה נכון? זה באמת עובד? בהיקפי תקציב זה מתי מעט. זאת אומרת, בישראל לצורך העניין רוב הכסף הולך לטלוויזיה, עדיין לטלוויזיה? בוודאי. אז למה הם מתלוננים? אני אתן לך תוכנית למשל כמו מצב האומה. או נתה כולל לייצר אותם, כל טלנט שם מפוצץ. זה נכון. כשאני רואה נגיד תוכנית בידור, שאתה משתתף בה, אני אקבל פרסומת לתחבושות היגייניות. זה יהיה ניו מדיה ברגע שזה יהיה בפרסונליזציה. ברגע שאני אראה תחתוניות ואתה תראה מכוניות. יש דרכים לפרסם בלי שתשים לב שפרסמו לך משהו עכשיו? בכל רגע, בכל שנייה נתונה זה קורה. עכשיו כבר. ברגע זה? ברגע זה בינינו? כן, גם. וואו, אני חושב ש... פונה אליך בצ'אט ליבה מרוף, למשל, מטנזניה, ואומרת, I love our Israel to be friend. אז נתתי לה כמובן את כרטיסי האשראי שלי. ואתה יודע מה קיבלתי בסוף? את מה, ש... את מה ששילמתי עליו. I to friend with you, love you many kisses. בסדר, בסדר. ניו מדיה. היית עושה ניו מדיה בשביל תפקיד? ניו מדיה? זה בדיוק מה שאני שואל את עצמי. אם שדה הפרחים הוא המדיה המוכרת, אז ניו מדיה היא הפרפר המפתיע. אם אני עושה A-B לתהליך טסטינג של ה-CRO, של קמפיין הרי-מרקטינג, של גולשים שצרכו תוכן, שגולשים ראו בקמפיין קונטנט מרקטינג שנוצר באמצעים של ג'יוסי. זה רלוונטי לתחום של RTB, המצתים, כי בדודה שלי לא מכרה עדיין אחד. אני מתנצלת, אבל השאלה הייתה אישית מדי. מדיה או ניו מדיה? בבקשה. מדיה. מדיה ישנה. מדיה, זה יכול להיות ניו מדיה. מדיה. תגוון. שיזוף נוראי. אמא של המדיות. מה זה? לא יודע. איך זה? לא יודע. וזה? גם לא. זהו, נגמר. פייסבוק, גוגל, ויינט, יוטיוב, יופורן. רוצים לדעת עוד? רכשו את ערכת קלטות הפרסום של גורי. אמת בפרסום? כך התעשרתי מניצבות בפרסומת. תלך! ראשי תיבות שהמצאתי. רכשו ב-24 שעות הקרובות וקבלו במתנה סט בזוודות בצבע שלא הצלחנו למכור בחנויות, בש. אז אני מצטער, נגמר לנו. היי, לא עכשיו. ירוצו כותרות עכשיו, ואנחנו נדבר קרוב.